היי, שלום חברים, זה אני ברבינון. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אל ערוץ היוטיוב שלי. כל הסרטים, כל הסדרות, כל השירים והיצירות, וגם השיגועים שחבובי עושה לי, הכל מחכה לכם בערוץ היוטיוב שלי. אתם תהיו הראשונים לדעת על כל דבר חדש שעולה לאתר. אז מה עושים? פשוט מאוד נרשמים. לוחצים כאן על הכפתור, הרשם כמנוי, ואנחנו הופכים להיות חברים. מוכנים? ברדינון! רגע חבובי, אני מסביר להם איך להירשם. מתי אתה בא? חבובי, אני כבר מגיע.